עושים את זה, ליטרלי. סרטון ראשון שלי, אין לי מושג מה אני אומר. אני עומד להראות לכם את המתכון בין שתי המתכונים שאני מכין הכי הרבה. מה שאנחנו נצטרך זה ביצים. רגע, אני אראה לכם בעצם פשוט, אני אשים את זה פה בזה, שם הזה. לרגע חשבתי בין ביצים. חלביישן. מרכיב סודי. אוקיי, יש לכם פה את כל מה שאתם צריכים. יש לכם לחם, שתי ביצים. אבקת, איך אומרים את זה? רוטב אחי, תבלין, תבלין קינמון, קלוויישן, קערה ומיקסר. אני לא מאמין, אבל בהמשך הסרטון תראו ששכחתי לשים את המרכיב הכי חשוב שכמעט הרס לי את כל הארוחה. איזה מוזר זה אחי לצלם סרטון ואין לך מושג מה אתה עושה, אבל אנחנו על זה, צ'אט, אנחנו על זה, סטייפ וואן איז דן. תראו לי חצי ראש, אבל אנחנו צ'ילים, זה מה שחשוב, לא אני. הדבר הראשון שאתם רוצים להתחיל איתו, זה איזשהו משהו שיש לכם גם את המד של כמה ליטר אתם משתמשים. לוקחים את החלב, אני מנער אותו, לא יודע למה הוא מרגיש לי שאם החלב יושב פשוט, לא יודע אחי מה קורה שם, אז אני דופק לו ניור, כמו מיץ תפוזים, לא חשוב. אז אתם לוקחים את המד ואתם מסתכלים שאתם ממלאים. אוקיי, למה אני לא מדבר למצלמה? אוקיי, תלוי כמה פרנץ' טוסטים אתם רוצים. אם אתם רוצים בין 3 ל-4 פרנץ' טוסטים, זה כמה אני מכין, שזה 4 פרוסות כאלה, אז אתם שופכים בערך 50 או 70 מיליליטר, בסדר? עדיף לכיוון ה-50, בוודאות שזה יהיה 3. אז אנחנו ממלאים. אחי, זה בסדר שאתם לא רואים אותי, נכון? לוקחים ביצה, שוברים את, מי שלא יודע, ככה שוברים ביצה, בום, אחי, שלקס לבפנים. לוקחים את הביצה השנייה, קבלו טוויסט בעלילה, לא חשבתם על זה? אנחנו רוצים להשתמש רק בחלבון שלה. בעצם פותחים אותה לחצי ידה, מי שיודע, פתחנו לחצי, מעבירים בין אחד לשני כדי להשתמש בשקוף רק. אחרי שפינינו את השקוף אחי לפינוי בניין, הבאנו פה, שפכנו לכיור, שטפנו ידיים. אנחנו בשטיפה. נקסט. יש לנו את הקינומניישן, כן? אחרי שלקחנו את הקינומניישן, אחי, דופקים לו שלקס, שלקס. אחרי ששקלסנו, מחזירים אותו למקום, כי אנחנו לא רוצים להיות מבולגנים. אותו דבר עם החלב למקרר. הנה זה לפנות, לפנות חודש הבא, חודשיים וזה. אחרי זה אתם מקבלים מכות מההורים. לוקחים את הלחם, not sponsored. מוציאים אותו מהשלקס. במקרה הזה, אמרנו שלושה או שלוש. תרשמו בתגובות אם זה שלושה או שלוש. מחזירים לחם למקרר. לפני שנערבב... למה הצוואר שלי מדבר אליכם? בינתיים, שלפני שנמקסס את זה, נמקסר את זה, אנחנו לוקחים בעצם, לוקחים מה? אנחנו לא לוקחים שום דבר. אנחנו מדליקים את הקיריים, אחי, דופקים כזה בום על פול מקס. למה? כי אנחנו רוצים שהמחבת שלנו תתחמם בינתיים. פאפינג. עכשיו בינתיים אנחנו גם נשים פה חמאה. שלקס. אוקיי, באתי לשבור את הדברים. פותחים חתיכה מהחמאה. אוקיי, זה יותר מדי, מה אני פה, אחי, אוביסיטיז. צ'אט, לא להשמין. אוקיי. מפזרים אותך? איפה הכלי שלי, אחי? מברשת, אחי. אחרי שאנחנו משתמשים במברשת, שימו לב, איזה פעולה מקצועית של שפיניוס, אחי. בגלל זה יש לנו את האמוג'י בלייבים של הסויר קוקינג. בדיוק פה אתם רואים למה. הרגע הבנתי שאפשר לעשות ככה, יש לי פה שטיק. אתם מחלישים בינתיים את החום כדי לא לשרוף את הבית. מה, אתם רואים הכל, אחי? יש לנו פה מיקסר. אנחנו לוקחים את המיקסר, תתעלמו מהרעש. וואו אחי, מה זה באמת, זה תרכיז כל כך מעורבב כמו ויטמין צ'יק נקסט לבל אחי. צופים? מיקס. אתם דופקים כזה. למה? כי פה אי אפשר לטבול את הלחם ופה אפשר. כל הטיפות וזה, צ'אט, כמו שאתם, נכון, אתם הולכים לשירותים ככה מנערים, אנחנו מכינים אוכל. אני מקווה שאתם אוהבים תוספות טעימות על הפרנץ' טוסט שלכם, כי בסוף הסרטון אני עומד לגלות לכם את התוספות הכי טעימות בעיניי. יש לנו לחם, יש לנו קערה, יש לנו מחפה נשרף לי אחי. החמאה נשרפת בצד, אבל אנחנו לא נכנס על הכל בסדר, אנחנו לוקחים את הלחם בטבילה. למה זה נוזלי מהרגיל? נראה לי טעיתי בה. זה כל הנ... אני לא מאמין. שכחתי את אבקת חלבון, אחי, את לא הבנתי למה זה כזה... זה אמור להיות יותר מוצק, וזה היה נוזלי. טוב, יש לי פה אלתור, אתם מחזירים את הנוסחה חזרה. תעשו כאילו לא ראיתם איזה חברה, בסדר? מה שחשוב, שזה וניל. בדיוק סקופ אחד. יופי.
לי מזל טוב. אף אחד לא יכול לעצור אותנו, אחי, אנחנו נערבב שוב ושוב צ'אט עד שנצליח. אני אומר מלא פעמים צ'אט כי אני רגיל ללייבים, ללייבים ביוטיוב, בסדר? אז תסלחו לי. נתעלם מזה שדפקתי את הראש, זה אמור להיות סמיך יותר הפעם. אמרתי לכם, סדר זה מעל הכל. תראו איזה סמיכות. וואי, הלחם כבר שקוע יותר מדי זמן. תובלים אותו בטבילה. ותובלים את השני. הראשון הוא יותר מדי טבול. הבעיה שהוא שאב יותר... שאב. הוא ספג המון מהנוסחה שלנו. אבל אם אין לכם פשלות כמו שלי, אז יהיה לכם בעצם מספיק תערובת לשלושתם בצורה מושלמת. רגע, אנחנו צריכים להוריד את החום משמעותית, כי אני סבלנו הבית. אוי, לא, אשכרה יש ריח שסב... אני מבטיח לכם שאני טוב בזה, אני לג'י טוב בזה. באמת קשה לצלם וגם לעשות, אני לא צוחק. בינתיים שאתם מחכים, מה שהייתי עושה פעם, זה בגלל שזה ארוחת בוקר, 3:15 בצהריים, מה שהייתי עושה, זה שם את זה, נותן לזה על אש בינונית להתבשל, ובינתיים מצחצח, שוטף פנים, מתארגן בבוקר, ואז שאני בין לבין, אני פשוט חוזר לפה, והופך אותם לצד השני, כי אתם כן רוצים לתת להם להתבשל יחסית לאט, שבפנים לא יהיה לכם רטוב מדי. כשאתם רואים שהם זהובים קצת בצדדים, אתם מופכים, אני כבר אחזור אליכם כשאני אפוך את זה. זה המצב הנוכחי שלנו. תראו, הם נדבקים ביחד לכמו גוש אחד, שזה מעולה. בודקים, זה נראה האמת מספיק טוב, ודופקים, וואי, עם המצלמה, אני כזה עקום. אוקיי, אל תהיו עקומים כמוני, ואשכרה תהפכו את זה טוב. אל תשכחו עכשיו להוריד ל-4. W. בינתיים מה שאתם יכולים לעשות זה להתחיל לארגן את הצלחות שלכם. לפעמים אני מכין עם זה שוקו, שוקו עם קפה, קר. בינתיים מחמם את הקומקום, עניינים וזה. ככה אתם יותר זרזים ויעילים. אוקיי, כרגע מה שאני משתמש בו זה דבש וסירופ מפל, אבל אני גם בדרך כלל חותך בננות. תוספת האהובה עליי עליהם זה חמת בוטנים עם שבבי בוטנים בפנים. אם יש לכם אותם, שתמשו בהם. לי נגמר ליטרלי אתמול. איזה יפים הם. דבש זה הכי קל לשים. נוציא אותו בממש ממש קצת. שאר אני אשים סירופ. נראה לי כל דבר בבקבוק אני מערבב קצת לפני שאני שופך. זה מוציא אותו ממש בהרבה כמות. נראה טוב, לא? נראה ממש טוב. גם ריח טוב. חבר'ה, ריח של וניל זה מתוק רצח, זה לא יבש מדי. נחתוך את זה גם לחצי, למה זה חתיכת ביס? זה טוב.